שלום, אם אנחנו עומדים לקראת כניסת חג הסוכות, משנה באבות אומרת, על שלושה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום. סבתי צדיק דורש שלושת הדברים האלה, דין, אמת ושלום, על שלושת החגים שאנחנו עברנו ועומדים לעבור. הדין הוא בראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כנאמרון, יום הדין. האמת, האמת זה יום הכיפורים, זמן החיתום, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, יום כיפור, יום מתן לוחות אחרונים, התורה היא האמת, זה יום כיפור, והשלום הוא חג סוכות. למה השלום זה חג סוכות? אז קודם כל כי בסוכות זכר לענני הכבוד, שבזכות אהרון, שמידתו אוהב שלום ורודף שלום, על הסוכה יש בה בחינה של שלום. אבל בעומק יותר, למה סוכות נקרא שלום? עיקר השלום בין הנשמה לגוף, שהם תמיד נפרדים ומחולקים. ועכשיו, שמנוקה האדם מכל מיני החטאים והלכלוכים, נעשה שלום ביניהם. חג הסוכות מדגיש לנו את המשמעות של כל תהליך התשובה שעברנו עד עכשיו. כי בעצם מאיפה התחיל הכל? מאיפה התחיל החטא? מהפער, מהניתוק שיש בין הנשמה לגוף. כלומר, בין הנטייה הגדולה שיש לנו והרצון והשאיפה להיות עובדי השם בצורה מלאה. מצד שני, ענייני הגוף והנמיכות שקיימת בנו גם כן. הפער הזה, הוא יוצר את החטא, הוא מוביל אל החטא. באמת צריך לחזור בתשובה, באמת צריך לתקן אותו, וכל מה שעבדנו בימי הדין והאמת, וימי השלום, וימי יום השנה, יום הכיפורים, כל מה שעברנו היה בשביל לצמצם את הפער הזה, כן, למחוק את המרחק הזה, שיש בין הגוף לנשמה, בין שתי הנטיות הסותרות שקיימות בתוכנו, והנה עברנו את ראש השנה, ועברנו את יום הכיפורים, וגילינו שבאמת אין פער, והנשמה משתוקקת כולה להגיע הגוף משתוקק כולו להגיע אל הנשמה. באמת אנחנו מאוחדים לגמרי. כשיש שלום בין הגוף לנשמה ואין סתירה פנימית בתוך האישיות שלנו, אז כולנו עובדי השם בצורה מלאה. ומגיע שלום ומגיע חג סוכות שכולו מלא בשמחה בעצם ההשלמה הזאת, בעצם הפתרון של הפער, של הסתירה בין הגוף לנשמה. שפתי צדיק מזכיר בהקשר הזה את שמחת בית השואבה, שנשמח כולנו בחג. שמחת בית השואבה, שואלים כל הפרשנים, שמחת בית השואבה, הכוונה היא לניסוך המים, שינסחו בית המקדש. אבל למה קוראים לזה שמחת בית השואבה? שואבה, שואבים את המים מהמעיין כדי להביא אותם, לנסח אותם על גבי המזבח. שאיבת המים זה רק פעולה טכנית כדי להביא מים לבית המקדש. מה העניין לקרוא לכל השמחה הזאת על שם השאיבה? אני צריך לקרוא לזה שמחת הניסוך המים, שמחת המזבח. קוראים לשמחה על שם השאיבה. כן, מסביר לשפתי צדיק. למה? כי כתוב בזוהר, תיקוני הזוהר, כשהמים, כשהקדוש ברוך הוא מבדיל בין מים למים בבריאת העולם, בין המים העליונים למים התחתונים, אז המים העליונים שמחים מאוד, הם קרובים לקדוש ברוך הוא, אבל המים התחתונים התחילו לבכות, היו בוכים, אנן באין אליהם מעבר לגבי מלכה. מה איתנו? אתה מרחיק אותנו, אנחנו עכשיו למטה. המים התחתונים בוכים. עד שהקדוש ברוך הוא הרגיע אותם, פייס את דעתם, ואמר, אל תדאגו, גם מכם יקחו לעבודת השם. איך? מים מורכבים ממים וממלח, את המלח לקורבנות ואת המים לניסוך המזבח. הקדוש ברוך הוא הבטיח למים התחתונים שגם מהם ייקחו לעבודת השם וככה המים נרגעו. זאת בדיוק הנקודה. המים התחתונים מבטאים את הנקודה השפלה יותר. המים העליונים שמחים, אבל המים התחתונים מבטאים את הנקודה שהיא נמוכה מאוד ורחוקה. והמרחק והפער הזה יוצר בכי. אנחנו כל כך רחוקים, אנחנו כל כך לא שייכים לגודל הזה. מה איתנו? ככה בכינו לפני ראש השנה ויום כיפור. בא הקדוש ברוך הוא הפיס את דעתנו. אפשר להעלות את המים האלה. אפשר לטהר ולהזדכך ולעבור את כל התהליך של התשובה ולגלות שבעצם גם המים התחתונים מאוד מאוד קרובים למעלה. אפשר לשאוב ממים ולהעלות אותם למזבח. ואז בחג סוכות, כשאנחנו מגלים שבעצם אין פער בין המים התחתונים העליונים, בעצם כולנו מחוברים אל הקודש, אל המים העליונים האלה, לוקחים מים, שואבים אותם ומרימים אותם לגבי המזבח. זה מה שיוצר את השמחה הגדולה של חג סוכות, שמחת בית השואבה. זה התוצאה הגדולה של הימים הגדולים שעברו עלינו, ומכך מתמלאים ומתכוננים לקראת החג השמח שלנו. שיהיה לנו חג שמח.